אני מדגיש באיגרת הקודש שלו במאמר חז"ל שכל העשור בישראל שכינה שרויה ביניהם ומסי בזה בפשטות שהתנאי היחידי שהם העשור שיש אף על פי שאינם עסקים בטבע באופן המותר שבפוטר מעסוק בטבע משום איזה במצווה אחרת ומאיזה סיבה שתהיה אבל זה ששינה שרויה ביניהם מספיק שיש עשור מישראל ולא רק סעיף הגאולה מבוא שהיא כבר עינדת על סף הדרך ורק שמחקת לכל אחד ואחת מאיתנו שנפתחת הדרך ונסחרת הגאולה בצריך החבר שלו. ده لا كتير درس الصحة ده لا كتير درس الصحة לאחר הבא מתפסים שבכל הזמן תיהגו רגלי הבקר לסבודון ויחל קודשו בארץ הקודש. ברוך הבא, אני אגיד, ברוך הבא בשם השם. בשמחה גדולה, בשורה גדולה, בשמחה גדולה. ברוכים הבאים. זה בשבילנו כבוד גדול לקבל להכיר את כיסלב, ידיד חב"ד, רב הראשי לצפת עיר הקודש, הרב שמואל אליהו שליטה. C'est un honneur pour nous de recevoir aujourd'hui un ami de Chabad, le grand rabbin de Tzfat Ira Kodesh, qui va nous adresser des paroles de Torah. שלום לכולם. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם עד בלי די, בבריאות, בשמחה, בגאולה, במשיח, בבניין בית מקדשנו, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. אמן. חזקו ואמצו. זה זכות גדולה להיות כאן איתכם ביום השמחה, ביום חג הגאולה, ביום שיפוצו מעיינותיך החוצה. C'est un grand mérite, un grand honneur, une grande joie de se retrouver le jour de la fête de la Géoula, la fête de la diffusion de la Chassidoute dans l'ensemble de tout le monde, de toute l'humanité. C'est une grande joie, un grand honneur d'être avec vous. זכינו ללמוד בבית של אבא עליו השלום
כמה גדולה הייתה האהבה שלו, ההערצה שלו, החיבה שלו לרבי, כמה חיבור ודבקות היה ביניהם. J'ai eu le mérite de grandir dans l'ombre de la maison de papa, Alav Shalom, et c'est un souvenir vivace de l'amour, de l'affection, de toute l'admiration qu'il portait et du lien particulier qui existait entre lui et le rabbi, et j'ai grandi dans cette maison-là. זכיתי להיות יחד עם אבא עליו השלום אצל הרבי בפגישה הזאת שראיתם כאן, כשהרבי אומר תפתחו את הדלת ותמשכו את המשיח. J'étais présent, j'ai eu le mérite d'être présent dans la rencontre qu'on a vue phénoménale entre le Rebbe et mon papa, Alav Shalom, et il a demandé de laisser la porte ouverte afin de pouvoir permettre à la délivrance d'être là, de rentrer. ומאז אני מרגיש שיש עליי, כמו על כל אחד מאיתנו, את החובה למשוך את המשיח ולהביא אותו. Et depuis, je sens mon devoir personnel, comme chacun d'entre vous, de tout faire pour faire arriver enfin cette délivrance. יהי רצון שיהיה לכם כוח למשוך את המשיח. Que Dieu fasse que vous ayez cette force de faire venir le Mashiach. Il n'a pas entendu. Yehí Ratson, que vous ayez tous la force de faire amener, d'apporter la Géoula. לפתוח את הדלת למשיח. D'ouvrir la porte au Mashiach. למשוך אותו פנימה בכוח. De l'introduire à l'intérieur. להביא גאולה לעולם. Afin d'amener la délivrance dans le monde. אבל הקשר שהיה לאבא עם הרבי זה לא רק בפגישות האלה שאתם רואים. אני זכיתי שהייתי פעם בבית של אבא לקבל את הטלפון מהרבי בחצות לילה. C'était pas seulement lors de cette rencontre. Ils avaient un lien très particulier. J'ai le souvenir d'être moi-même présent quand le Rebbe a téléphoné à la maison et c'est moi qui a répondu. אני זוכר, זה היה פלא. אני מרים את הטלפון, זה היה חצות לילה בערך. אני שואל מי זה? הוא אומר לי מנחם מנדל מלובביץ'. Il était plus de minuit, je me rappelle, je me souviens, j'ai levé le téléphone et je demande à qui ai-je l'honneur et j'entends Menachem Mendel Milubavitch. הייתי נדהם לרגע. הוא אומר, הוא רוצה לדבר עם הרב. J'ai été stupéfait, sidéré, et il demande à parler avec le Rav. אז העברתי את השיחה לאבא, לא העזתי לשאול אותו אחר כך מה היה. J'ai passé la communication à papa et j'ai pas eu la force, j'ai pas eu le courage, j'ai pas osé demander sur quoi porter la discussion. אבל זה היה ברור לחלוטין שראינו את אבא אחרי השיחה כולו מאיר פנים, זו הייתה שיחה שעסוקה בגאולתו של עם ישראל. J'ai le souvenir qu'après cet entretien, papa rayonnait de joie et j'en suis persuadé de pouvoir affirmer que leur entretien, c'était de produire et d'avancer la Géoula pour le peuple d'Israël. ומה אנחנו יכולים להתבונן ולחשוב איך צריכה להיות גאולתם של ישראל? Nous devons un devoir de réfléchir et de comprendre sur comment, de quoi va avoir l'air la Géoula. אני רוצה לספר לכם סיפור טרי מהחודש האחרון. סיפור מבהיל להבין תמונה קטנה איך צריכה להיות הגאולה. Afin d'illustrer cette question, je vais vous raconter une histoire très récente, afin de comprendre à quoi va ressembler, de quoi va avoir l'air cette délivrance. אז אתם יודעים, היה כעת בחירות בישראל,
ונהיה מהפך. היום כמעט חצי מהכנסת זה אנשים שהם שומרי תורה, שומרי שבת, ממש מהפך גדול. Il y a eu très récemment les élections en Israël et il y a eu véritablement un bouleversement. Aujourd'hui, près de la moitié des députés de la Knesset d'Israël sont shomrei Torah, observent la Torah, fidèles à la Torah, aux mitzvot. בין חלק האנשים שנבחרו שמה, אז אחד מהם זה הבן שלי, שבעזר השם יהיה עוד מעט שר. Un des récents députés qui ont été élus, on a mérité que c'est mon fils lui-même, le Rav Amichai, qui lui aussi fait partie des députés d'Israël. כשהוא נכנס שם בבניין של הכנסת, אז הוא רואה שכל חברי הכנסת הערבים מפחדים להתקרב אליו. הוא לא הבין למה. Quand il est rentré à l'intérieur de la Knesset, il s'est mis à se diriger vers son bureau et il était stupéfié de voir que tous les députés arabes, quand ils le voyaient approcher, ils reculaient, ils lui laissaient le passage. כל מקום שהוא הולך הם זזים הצידה. À chaque fois qu'il avance, il lui laisse le passage. אז הוא שאל איזה מישהו שמקורב אליהם, איזה עורך דין. Et alors il demande, il s'adresse à un des proches de cette partie, un avocat. אז הוא בירר אצלהם והם אמרו לו משהו מבהיל. אמרו לו שפעם הסבא, הרב אליהו, שראיתם קודם, פעם שהיה מהומות בשכם, הרב החליט לנסוע בתוך המהומות לקבר יוסף בשכם. Et quand il a demandé de comprendre à quoi s'arrimait cette histoire, ce comportement, ils lui ont dit, sache qu'on a tous le souvenir que ton grand-père, le Rav Eliyahu Zatzal alav Shalom, il était un des journées où il y avait de nombreux conflits à Shrem. Et il a demandé à son nahag, il a demandé à son chauffeur de continuer la route et de se diriger directement vers le Kever Yosef, vers le tombeau de Yosef. וכל הכבישים היו מלאים צמיגים בוערים והם זרקו אבנים. Ils jetaient des pierres, toutes les routes étaient pleines de pneus brûlants afin d'empêcher la circulation. והוא סיפר שהרב נסע בתוך האש והם זרקו אבנים ושום אבן לא פגעה. Ils disent, on a le souvenir que la voiture de ton grand-père avançait, elle passait par les incendies avec les feux des pneus et toutes les pierres qui y étaient lancées et rien du tout ne l'a atteint. אחרי כמה דקות הבינו פראי האדם האלה שיש פה שכינה. הם זרקו את האבנים על הרצפה וכולם השתחוו. Ils ont été sidérés vers cette avancée vers le Kever Yosef et tellement impressionnés, ils ont cessé de jeter et ils se sont prosternés vers cette vision. אני את הסיפור הזה שמעתי פעם מאמא. היא אומרת לי, אני הייתי באוטו וראיתי את זה. אתה רואה עשרות ערבים, כולם משתחווים. Cette même histoire qu'ils lui ont racontée à mon fils, les fameux députés, maman était elle aussi dans la voiture et elle m'a raconté que c'est comme ça que c'était. La voiture avançait et tout au long de la route, tous ces terroristes se prosternaient. זה הכבוד שצריך לקבל כל אחד מישראל. C'est ça l'honneur que doit recevoir chacun des lumières d'Israël, des enfants d'Israël. התורה של הבעל שם טוב, התורה של האדמו"ר הזקן, התורה של הרבי צריכה לרומם כל אחד מישראל לגובה כזה. La Torah de la Chassidut, la Torah du Baal Shem Tov, la Torah du Admor HaZaken, la Torah du Rebbe doit être capable de faire envoler chacun d'entre nous, chacun du peuple d'Israël. כך אומר הפסוק בתהילים, והשתחוו לו כל מלכים
כל גויים יעבדו, במקום שילכו כולם למשחקים של הבל ויעמדו כולם לראות איך משחקים כדורגל, הם צריכים כולם לבוא להתוועדות של י"ט כסלו ולקבל את האור של המשיח. Au lieu d'aller courir, c'est marqué dans le verset de Tehillim, David Amelech, il nous dit que c'est vers ça qu'on doit tendre et se prosterner. Au lieu d'aller courir voir les matchs et toutes sortes de compétitions sportives, il faut venir participer à l'Hidva'adut de Yutet Kislev, et ça c'est les véritables valeurs vers lesquelles qu'on doit admirer. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את השליח של הרבי ואת כל השליחים ואת כל הרבנים. אמן. כולכם יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם להפוך את הלב של העולם כולו לטהרה, לקדושה, לעבודת השם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. אני רוצה להודות לרב שיאריך ימים הממלכתו ושיצליח בכל העניינים, ושיהיה עיר צפת, עיר הקודש, ששם המשיח יבוא, כתוב יגיע מטבריה אבל יגיע מצפת, זה גם כן טוב. אמן. Toda Rabba, on voudrait remercier le grand rabbin de Tzfat, Rav Eliaou, d'être venu, de participer et qu'on le souhaite une longue vie, une bonne santé, beaucoup d'Atzlacha, et on remercie aussi notre traducteur, Rav Avraham Dre, pour la traduction, que toutes les bonnes choses, que Mitzeshem Yutet Kislev Haba, Tzfat Ira Kodesh. Petite interruption musicale et cette fois-ci j'ai le mérite de vous présenter une